חבל על הזמן, אחד המקומות היפים בארץ בעיניי. בטח עכשיו בפריחה עם כל הכלניות. יש פה הרבה חיות, הרבה במבים, הרבה צבעים אפשר להגיד. החבר'ה בדרום אומרים שהצפון קצת גנב להם את ההצגה בחגים, כאילו פתאום הכל שקט כאן. אבל זו עדיין הגזרה הלוהטת מכולן. מאוד פסטורלי ויפה, הכל ירוק, בשנייה וחצי. מה שנקרא במהירות טיל הנונטט או הקטיושה, העסק פה יכול להתהפך. הכל מתרחש בה, בגזרה בעוטף. מהיום יום הצפוף המורכב במחסום ארז. אתה מגיע ליום עבודה, אתה לא יודע איך הוא יסתיים. כל בן אדם שמקבל היטל ישראל, זה מבסוט. כן, מאיפה? מעזה. מעזה. אהלן, אהלן. אהלן ביק. ועד לקו הגבול חורש הרעה. ששותפים לו חקלאים משני הצדדים, מטוסי ריסוס ורחפנים, ולוחמים שחיים בתווך. אנחנו יודעים טוב מאוד שהחברים שלנו מצד שני לא אוהבים אותנו, והם רוצים לבוא ולעשות פה את מבוקשם. בדרכים מהצד הצבאי של עוטף עזה, עם לוחמי המעברים ולוחמי השריון. אז יוצאים לטיול, אוקיי? עוטף עזה. בוא נראה לאן נגיע עם כל הדברים האלה. נעלה לסיבוב. עושים סיבוב. נתחיל מסיור בגדר. רב סרן עוז צ'ופה, מ"פ גדוד שריון, צעיר וסקרן. תפרו לי רגע קצת עליכם. תקשיב, אנחנו מחזיקים את המדינה שם, מאחורה, אתה יודע. טוב, זה חשוב. כן? בימים שכאלה זה בהחלט חשוב. מה זה ימים שכאלה? אתה יודע יותר טוב ממני. וכן מעריץ גדול של מפלצות הברזל שתחת פיקודו. כל הטנקים שלי פרוסים בכל המרחב של המכשול, בעצם המשימה שלנו זה לשמור פה על השקט, ביטחון, הגנה. אנחנו נמצאים במרחב הגדר, שמפרידה בין מדינת ישראל לעזה. אפשר לקרוא לזה בשפה יותר מקצועית, המכשול, וממש ברזל עם טייל, בערך בין 7-6 ל-7 מטר, שהיא הגדר היום החדשה, היא גם כן יודעת לתת התראות. ומה שמיוחד בה, שהיא מגיעה אדמה עם התת-קרקעים. כן. ובעצם עונת את המעבר של המנהרות בתת-הקרקע. עכשיו, מפה שמאלה, אנחנו מרחק של קילומטרים, אם לא קילומטר, לסדרות. חם לך? אני רגיל כבר, לא חם לי. עוז, בן קיבוץ בית השיטה. באמת הכל פורח. חבל על הזמן. כן. האקטואליה לא זרה לו, אבל רחוקה ממנו. בגדול אנחנו בצבא מאוד משתדלים ולא מכניסים את השיח הפוליטי. עשיתי שיחה עם הלוחמים, קראתי לזה איש של שפיות. כולם משתגעים בחוץ, ימין, שמאל, ואנחנו בצבא נהנים לשים את זה בצד. ולהתעסק בעיקר, במשימה שלנו. אבל כשאתה בא הביתה, אתה בטח מרגיש את זה ומדבר על זה בסביבה הביתית שלך. אני בקושי בא הביתה, אז זה בקושי משפיע עליי. כן, אה? עכשיו תראה איזה יפה עזה. תגיד, עוד שאלה אחת, עולה עכשיו ככה ממש אקטואליה של היום הזה, העניין של השוויון בנטל. כן. איך אתה מתייחס לזה, למה שמתרחש עד עכשיו? תשמע. אני, שליש מהפלוגה שלי הם בני ישיבות שעושים מסלול בייניש, חבר'ה דתיים שמראים לי יפה מאוד איך הם גם חלק מה שנקרא מהעול ושמים את זה, שמים את האחריות על הכתפיים, לוחמים לכל דבר ועניין. בתנאי שהם באים לצבא, אתה יודע. הם מגיעים לצבא, הנה. אבל אתה מרגיש שמגיע לכם מה שנקרא איזשהו בונוס, סליחה שאני משתמש במילה הזאת, בגלל מה שאתם עושים יחסית נניח לאחרים, אתם הלוחמים כאן בחזית? אצלי יש מוטיבציה ורצון להיות, ואני ממש לא מרגיש את זה. אפילו אני יכול להגיד לך שההפך, אני גם מאמין מאוד בגישה, ואני אומר לחיילים שלי שמי שלא רוצה שלא יהיה פה, כי אני חושב שזו זכות גדולה. אבל אתה חושב לפעמים כלכלי? אתה אומר לגבי עצמך, אתה אומר, אני שנותן פה מה שאני נותן, וזה צריך גם לחשוב. אתה חושב ככה לפעמים? אני משתדל מאוד שהפן הכלכלי לא ישפיע עליי. כן. אני לא יכול להגיד לך בסוף, אני לא יכול להיות טיפש ולהגיד לך שזה לא מלווה. אבל אני גם חושב שהתגמול לעולם הלוחם הוא בהחלט צריך להיות מכבד. אבל
אנחנו באים לשמור על המדינה לא בגלל כסף. כסף זה פחות המניעה שלנו. מרחוק אנחנו רואים את מחסום ארז, חלק בלתי נפרד מציר הגבול. מארג אזרחי צבאי. יש האומרים שאת הדופק האזורי מרגישים כאן. אחד המקומות הכי סוענים שיש כאן בעוטף, היציאה ממחסום ארז, מאחורי אתם יכולים לראות את התנועה, אנשים יוצאים מהרצועה אל שלל מקומות בארץ, ויש כאן הסעות ומערך שלם. אקשן חבל הזמן. רואים פה תושבים שנכנסים מדי יום, באמת שמחפשים באמת לעבוד, להביא כסף למשפחות בעזה. אני תושב כפר רמי מהצפון. כמה שנים אתה פה? קרוב לשנה וחצי. אוקיי, ואיפה קודם? קודם הייתי בגזרת עוטף ירושלים, במעבר קלנדיה. אוקיי, יפה. סובך לאל... עזתי שרוצה להיכנס ולצאת? כמה הוא צריך לחכות בצד השני? לפני שמגיעים למעבר פה, יש להם, הם צריכים לעבור שני מעברים בצד הפלסטיני. כן. ואחרי שמגיעים אלינו, הם עוברים... שמי בודק שם בצד הפלסטיני? שם יש להם את הארגונים הפלסטינאים, זה הרשות הפלסטינית או חמאס במחסום שלהם. יש לכם קשר איתם? לא, אנחנו... הקשר היחידי שלנו הוא עם המקבילים שלנו ברשות הפלסטינית. זאת אומרת, אתה נכנס פעם ויוצא לשבוע שלם? כן, להכנס שם שבועיים, 10 ימים, לחזור. לחוזר לך. איפה אתה גר בעזה? בעזה, בג'באליה. בג'באליה? כן, בכפר ג'באליה. אוקיי. ומה המצב שם עכשיו, שקט, רגוע? ברוך השם. כל בסדר. יאללה, כוי, חלקם. החיים דורשים כאן שיתוף פעולה, והוא חי ונושם לטובת שני הצדדים. יש פועלים עזתים מעזה שעובדים כאן. כן. אצלנו, כאן, באזור הזה. כן. יפה. הם מסייעים לנכנסים ביום-יום, בבידור, הם מכווינים אותם, איפה לשים את הציוד, מה הם צריכים לעשות, מתחנה לתחנה. וזה יותר נוח גם לכם, זאת אומרת. גם לנו, כי הם דוברי השפה בסוף, הם גם מבינים את התרבות שלהם, ואני עושים עבודה אפקטיבית מאוד. אבו אלבא, בוא, בוא שנייה. מה נשמע? אהלן, אבו אלבא. מה שלומך? אתה אבו אלבא המפורסם. המפורסם. אהלן, כיף לחל, כן. מה נשמע? וואלה, בסדר. עובד פה? אני עובד פה, בעזה, באלימבי, בכל מקום. הוא עובד בכל מקום. הוא האיש הכי מפורשר. הוא המנהל פה. כן, אני קראתי לו מנהל עזה, אז שהייתי חיילת באלימבי. אתה צריך אישור של חמאס בשביל לעבור ולצאת? נכון. יש לך אישור? זה לא אני רק. כולם חייבים אישור של חמאס. אישור של חמאס. כן. וחמאס בסדר? נותן או... נותנים. לכל בן אדם מקבל היתר מכאן, נותנים לו להיכנס. יש חותמת של חמאס? לא, עושים לו כזה נייר כזה. נייר. כאילו כניסה, ובא שוטר, כן. אוסף את כולם בתוך האוטובוס ומהאמניות שעובדים. ולמטה כתוב חמאס? לא כתוב, כתוב יציאה לישראל. יציאה לישראל. המקום נפתח ונסגר בהתאם למצב הביטחוני. הצורך להתקיים הוא סוד השקט היחסי. מה הדרג המדיני רוצה הבוקר? את יודעת? יש איזה... לא יודע. הבוקר הכל כרגיל. רגיל. רגיל. נכנסים, יוצאים. ומסוף הגבול הזה בארז, החדש, המתוחכם, המאובטח, הזכיר לי ימים אחרים. בלי חמאס, ועם כניסה ויציאה לרצועה וממנה כמעט לכל מבקש. היה טוב, היה פתוח, נוסעים, חוזרים, נוסעים. גם אני הייתי נוסע וחוזר, שתדע. באמת, נכנס לעזה, לג'באליה, יוצא. כן, הכל היה בסדר, אבל בסוף יהיה בסדר. אינשאללה. תודה רבה רבה. תודה רבה, שיהיה לכם יום טוב. איך אתם עם השירות בימים האלה? איך אתם? עם הסוגיות הפוליטיות האלה, או שאתם לא רוצים לדבר? שומעים כמו כולם, רואים בטלוויזיה, אבל זה לא מה שמשפיע על המשימה בסופו של דבר. קמים בכל בוקר, יש לנו משימה נגד עינינו, ולשם אנחנו... פה אין הפגנות. איך? פה אין הפגנות. לא, לא, לא. לא, זאת אומרת, לא נראה פה את העזתים מפגינים, דמוקרטיה, דמוקרטיה. זה לא יקרה. אוקיי, לא יקרה. זו הדרך לזה? כן. אין התחשבות, הטבע פה אכזרי, אחי. חזרנו לרב סרן עוז צ'ופה. יש לו מה להראות ולספר. כמעט כל העוטף פרוס מול העיניים. גם עמדות החמאס. מתעצבטים עלינו, נכון? יש כלל שמה שאני רואה, רואה אותי. בדיוק, ואתה צודק. אין חוכמות, אפשר לראות ממש פה את כל העמדות שלהם. כן, אני רואה, הנה עוד אחת שם. עוד עמדה, וממש ככה, כמו שהם, זה גם אנחנו, פה יש טנק, שם יש טנק. זאת אומרת, אם הם עושים עכשיו כתבה לקראת החג, הם מצלמים אותנו. אז הם הפוך על הפוך. כן, חג שלהם, שאגב מתחיל בסוף השבוע הזה. נכון, יום שבת, תלוי בירח. כן.
זהו, ותכירו את החבר'ה שלי, אני יודע. חבר'ה טובים. תבואו לפה! עושים פה 11-3, זה שבת בבית, שבת פה. כל יום, כל הזמן, 24-7 כוננות. כל יום קמים 5 בבוקר, עושים טיפול לפני תנועה. זה כמו חיית מחמד כזאת. די, אתה חיית מחמד? כן, צריך להשקיע בו, אחרת הוא עושה לך בעיות. חיית מחמד יותר עוצמתי מאיתה. אני חושב. אני אוהב את זה, לא יודע. אני אוהב את השגרה. נראה לי... לזה אתה קורא שגרה? כן. נראה לי חשוב גם, לא? יש את זה, יש אותך, ויש אחרי זה את כל היישובים מאחוריך. אתה מרגיש את זה, אה? כן. הפסקת קפה, אה? כי זה מגיע לנו. חשוב. התנהגנו יפה, נכון? הפסקת קפה עם עוז. שני דברים למדנו ממנה. א', הבן אדם מתוקתק, חבל על הזמן. ב', יש לו מה לספר, וזה בהחלט מרגש. אני שליש משלישייה ו... אתה שליש משלישייה. כן. הבנתי, כן. מה זה שלישייה? שלישייה... כמו תאומים? כן. רק עם עוד אחד. בחייך. כן. ואתה יש עוד שניים כמוך. שניים כמוני, גם כנראה שריונרים. כל שיחה איתך אתה לומד משהו חדש. מעניין. והוא עוז מבית השיטה, וזה הקיבוץ שאיבד 11 מבניו במלחמת יום הכיפורים. סיפור עצוב בית השיטה. בעצם מהיום הראשון שנולדתי, 27 שנה, חי וגדלתי בבית השיטה, בגאווה גדולה, וזה חלק מהמציאות שלנו. אותי בפן המשפחתי, זה תפס גם עם הנקודה של סבא, ש... שהוא נפל במלחמה בסוריה, ברמת הגולן. סבא הוא חלל יום כיפור. סבא הוא חלל יום כיפור. הוא קפץ וגויס במילואים, סיים לבנות את הסוכה בבית ו... ועלה לרמת הגולן. נכנסו לחניון לילה באזור של רכס חזקה, וקצת אחרי השקיעה, שהם עוד היו בשלב ההיערכות וההתמקמות, איזה קצין טיווח ארטילרי סורי שישב על הרכס למעלה ראה אותם, ומה שנקרא, שלח עליהם מטח נחמד של טילים. נפל טיל אחד בתוך הנגמ"ש שלו. הם נהרגו כל השמונה לוחמים בתוך הנגמ"ש. זהו, זה הסיפור. אנחנו גם בכללי, במשפחה, כל שנה נוסעים, מבקרים. יום הזיכרון אתה שם. זאת אומרת, אתה הולך לזיכרון האישי שלך. אני שם בעיקר, אני אומר גם בשביל סבתא, לתת לה את החיבור למשפחה, להיות נוכח, זה בהחלט הזיכרון האישי. בדרך חזרה ליציאה מציר המכשול. תזכרו, השקט כאן יחסי, והיופי הזה יכול להשתנות במהירות. הנה סיימנו. איפה אתה הולך לעשות את החג, את יום העצמאות וזה? אני תלוי בהערכת מצב, לא יודע, או שאני אהיה בגזרה או שאני אצא הביתה. מנגלים, אחי, מנגלים. מנגלים, עזוב, יום הזיכרון זה חשוב, לעלות, לנסוע לקיבוץ. כן. להיות עם המשפחה, וכן, אם נזכה למנגל, אז אחלה. אחלה. יאללה, חג שמח. תודה רבה. תודה על הכול. תודה רבה. להתראות.